30 איסט דרייב, ג'יין, ג'ו והילדים שלהם פיליפ בן 15 ודיין 12 פריצ'רד עברו להתגורר במספר 30 איסט דרייב בעיירה פונטקראפט באוגוסט 1966. כמעט מיד עם המעבר לבית החדש, במהלך החג החם של הקיץ, פיליפ וסבתו היו עדים לראשונה לתופעה מוזרה שהתרחשה בתוך הבית. שכבה עדינה של גיר, מין אבק מוזר, נפל מהתקרה. במאמץ לנקות את האבק מהרצפה, קלי, דודתו של פיליפ, הלכה למטבח להביא כלי ניקוי, וכשהיא חזרה היא החליקה על בריכת מים שהופיעה באופן מסתורי בתוך הבית. המאמצים שלה לנגב את המים סוכלו על ידי בריכות נוספות שהופיעו על הרצפה ממש מול עיניה ומול עיניו של פיליפ. זו הייתה התחלה של כמה שנים שהתפתחו לאירועים מדהימים ובלתי מוסברים. קצף ירוק יצא מתוך ברזים ומהשירותים גם לאחר סגירת המים. מתקן התה הופעל וכתוצאה מכך כל התה התייבש ונשפך על משטח העבודה. האורות נכבו ונדלקו מעצמם. צמחים זינקו לבד מהעדניות שלהם ונחתו על המדרגות. ארונות רעדו בפתאומיות ובעוצמה. צילומי תמונות נחתכו בסכין חדה ורשימה אינסופית של חפצים ריחפו באוויר ונזרקו מעצמם, כולל מזנון מעץ אלון מלא. מדובר על התופעה המתועדת והחמורה ביותר בהיסטוריה של הפרנורמלי. המשפחה שכונתה מר אף אחד על ידי העיתונות המקומית ב-1968 העדיפה להתייחס לפולטרגייסט פשוט כאל פרד, אולי כדרך לנרמל את זה, מכיוון ששום דבר לא הצליח לשכנע את הישות לעזוב את המשפחה בשלום, כולל מספר טקסי גירוש עדים שנעשו בתוך הבית. ג'יין, האמא, סירבה להיות מאוימת בתוך ביתה על ידי ישות. היא המשיכה לעשות טקסי גירוש עדים נוספים שנתקלו רק בכעס. מים קדושים חלחלו מתוך הקירות, פרצופים ספגו סתירות, אנשים נדחפו במדרגות, וידיו של פרד היו מופיעות משום מקום על המראות השונות בתוך הבית. אבל הסכנה הגדולה ביותר הייתה הבריאות של הילדים. לילדים נגרמו חבלות קשות ולעיתים קרובות הם נשלחו למיון. בדרך כלל פולטרגייסטים אינם ידועים בגרימת חבלה חמורה, ולמרות שפרד גרם לכמה חבורות, שריטות והפחדות רבות, במיוחד לדיין מוקד הרדיפה, נדיר שפולטרגייסט יגרום לנזק פיזי ויהיה אלים יתר על המידה. אבל במקרה של פרד זה אכן הפך להיות המקרה. בשלב מאוחר יותר, כאשר גם פיליפ וגם דיין החלו לצאת מגיל ההתבגרות, הפעילות הגיעה לשיא חדש כאשר שערה הארוך של דיין ניצב לפתע על קצהו, ולאחר מכן היא נגררה כשהיא בועטת וצועקת במעלה המדרגות. אירוע שהכניסו לסרט לזמן את הרוע 2, ביחד עם עוד כמה אירועים אחרים. לאחר המקרה, דיין שהייתה בטראומה רצינית, החלה להתעורר בבקרים עם סימני אצבעות שנראו בבירור על גרונה. תיאור מלא של האירועים האמיתיים שקרו במספר 30 איסט דרייב ניתן למצוא בספרו המבריק של קולין ווילסון, פולטרגייסט. הבית עדיין רדוף באותה עוצמה גם היום. עשרות עדויות וצילומים תועדו בבית גם בשנים האחרונות, ועשרות מדיומים שהגיעו למקום ממש לאחרונה איששו שיש פעילות ערה של פרד, המכונה גם הנזיר השחור. השכנים מתלוננים באופן קבוע על צרחות שהם שומעים מתוך הבית ועל דמויות מוזרות שהם רואים בחלונות של הבית כשאין שם אף אחד. בעלת הבית החליטה לשים לזה סוף וכיסתה את כל החלונות עם וילונות. 30 איסט דרייב נחשב גם היום לבית הרדוף ביותר בעולם. חוקרים שהיו מעורבים בתיק 30 איסט דרייב אומרים כי תופעת הפולטרגייסט נגרמה ככל הנראה על ידי רוחו של נזיר שנתלה בגן אונס. הם מעריכים כי בתוך הבית נמצא רוע עצום שהוא מעבר להבנה שלנו. כל מה שאתם עומדים לראות אמיתי ולא מבוים בשום צורה שהיא. 30 איסט דרייב שומר על אמינות ואותנטיות. זה הלוקיישן היחיד שהייתי בו שהבעלים שלו החתים אותי על טופס שאומר שאם הצילומים יהיו מבוימים ולא יהיו אותנטיים, אני אהיה חשוף לתביעה. בעלת הבית רוצה לשמור על האמינות של המקום ולא לפגוע בשם שלו בשום צורה שהיא. האמינו לי שאני אומר לכם, כל מה שאתם עומדים לראות אמיתי לחלוטין. May let its face shine upon us. Make your way beyond the board, you experience the fire of hell. Zion, leave now. In the name of Jesus Christ, I command any of the spirits that are present in me to speak out now and reveal themselves. Cross the hell.
she'd got t-shirts on, she'd got long t-shirt jumpers, she'd a jacket on. So she went to plonk herself in there, nothing happened, and all of a sudden, you know what you do, oh come on, I don't believe in you. Her stomach burnt and all the way down. Oh, okay. As she shot out and she looked, there were 3 Carlson only got up straight down there, and it started pumping with blood. Now every time they did a programme, and you know after so many weeks then they'd talk to somebody and produce and have a chat about it. Every time, you can get any one of their episodes up, every time they've said to them which has been your worst, both of them have said the Black Monk House, Pontefract. And sometimes you can push on door won't open. But if you're not, Emma, let me in please, sometimes the door opens but the handle don't move. Now we've got footage of a gentleman that come, he's a magician, and he stood there, and we saw this, I couldn't explain Black it. Shadow or... No, he's a magician, he stood there, he was talking to us, and we'd got one of these on, and this, it was only this big, it looked like, what you know, but I can only describe it as Golem. Have you ever seen Golem? Yeah. Well, that's what it looked like. It come between his legs, but just before that, this hand come from under bed to grab his ankle. Oh my God. And of course, everybody on top of us went, oh! So like, we froze, and then next thing, this little thing, it come, and it sat at this side of him. And we were like, we couldn't believe it. We've got it all on footage. Yes. We could not believe this. And then this hand come again to grab his ankle. Oh my God. And it went off. The things we've witnessed in here, the things that's happened, and you won't believe. במקום הזה היא אמרה שישב פה, מי אמרה שישב פה? ישב פה מישהו, לא יודע אם זה חבר שלה או ידיד שלה או משהו, הוא ישב פה על הכיסא הזה והוא הותקף, הוא נחנק. הדלת נסגרה עליו, הוא נחנק, כי אמרתי להם אני יכול לנסות. היא אמרה, אתה רוצה לנסות? בבקשה. אני לא אחראית למה שקורה. חתמנו על וייבר, שלא יעשה, שאם קורה איזה משהו הם לא אחראים, הם יתנערו מאחריות. Hello? Fred, are you here? מה קרה? שאני לא צריכה לך, תקשיב, נכון, עשיתי את כל הקטע הזה של הדפיקות בדלת, אמרתי, אמא, את יכולה לבוא לשחק איתי, בואי תשחקי איתי משהו. מהשירותים התחלתי לשמוע כמו רעש של ניאגרה, אבל משהו שדומה כמו רעש של ניאגרה, כמו רעש ממש חזק. תקשיב, הלכתי לשם, אין מצב שזה תקשיב, אני אומרת לך, אני הלכתי לשם, אני שומעת את הרעש הזה, עכשיו אני לא רואה כלום, אני רק שומעת את הרעש. עכשיו הלכתי לחדר השני, נכון, יש את הדלת הזאת מעץ, איך שהתקרבתי לדלת מעץ, פתאום זה הפסיק. תקשיב, אני אומרת לך משהו הזיה, משהו הזיה, אני אומרת שלא תחתיתי מצלמה. זה מטורף מה שקורה פה, אני אומר לך, זה מטורף. אנחנו עוד לא הגענו, עכשיו הגענו. אני אומרת לך, 6 בערב. משהו שם, האנרגיה שם למעלה זה משהו פסיכי לגמרי. הייתי פה, האזור הזה היה ממש רעש, ממש כמו זזזז, אבל כאילו ממש משהו ממש חזק. ניאגרה היא אמרה שזה לא היא, אמרה שאין אף אחד שם. היא אמרה שכל הרעשים ששומעים זה לא היא. ואז באתי לפה, זה היה סגור, כן? איך שהייתי פה פתאום הרעש הפסיק. ואז פתחתי, ואין, כלום. יודעת מה אני אעשה? זה עושה רעש, זה קטבולס. אני אשים את זה פה, במדרגות. אין שום סיכוי ושום סיבה שזה ייפול לבד. נכון? מסכימה איתי? תסתכלי. אין שום סיכוי. זה יציב, אף אחד לא נוגע בזה. אם זה יתגלגל, אם זה ייפול, אין שום ספק. אני רוצה לנסות להוציא את אמא. אבל אף אחד לא היה פה, גם אף אחד לא יכול להוריד את הניאגרה. לא, היא אמרה שהיא הסבירה כמה פעמים, שאם יש איזה משהו זה לא ממנו. Emma, can you open the door for me? Emma, I'm sitting in your bed. Is that okay?
Okay. I'm sleepy now in your bed. Emma, are you here? Emma? תקשיב, אני אומרת לך איזה... איך לא צילמתי את זה? אני משתגעת מזה. אני אומרת לך, איך משהו יכל לפעול פה, אבל אני אומרת לך, זה לא היה... כן, אני מתאר לעצמי. זה היה ממש רעש חזק. ואף אחד לא יכול להיות שגם זאתי, כי זה לא משותף. זה מטורף, זה מטורף. בואי נכבה את האורות ונרד למטה. תיזהרי פה, כי היא אומרת שלפעמים נדחפים. הפעלתי פה את האפליקציה חדשה, ואני יודע מה אתם חושבים על אפליקציות. אני עם open minded, אני ראש פתוח, אני יודע מה אתם חושבים, בולשיט, יש כאלה שאומרים בולשיט, אבל זה אותה. Hold out your hand. Hold out your hand. Hold out your hand. תחזיק את היד שלך. חברים, זאת אפליקציה מבית היוצר של הספיריט בוקס. היום כולם משתמשים בזה, אני אראה לכם, אני אשים איזה קטע קטן ככה. כולם משתמשים בזה, זה גם עובד על אלגוריתם, ומה שקורה בעצם, זה סורק ערוצים, אם מנסים לתקשר, או אם רוח רוצה לדבר, זה דרך האפליקציה הזאת, והיא כותבת מילה בעיקרון, היא לא כותבת, היא אומרת, אבל המילה מופיעה בכתב, ואז באודיו. ומה שקרה עכשיו זה... ומה שקרה עכשיו זה שהרמתי את היד ככה, אני מסתכל על המצלמה, ו-hold up, תחזיק את היד שלך. בוא נראה עד כמה זה מדויק. אני עם ראש פתוח, אני לא שולל שום דבר, זה האפליקציה הכי חמה היום בארצות הברית. בואו נראה. נשאיר את זה ככה. חברים, החשיך, עכשיו השעה עוד מעט 12, אותו 12 בלילה, ואני רוצה, לפני שאנחנו ממשיכים פה, אני רוצה להזכיר לכם לתמוך בדף התמיכה שלי, להיכנס לדף התמיכה, לתמוך, ואתם תקבלו שם תכנים. קודם כל אתם תומכים בשבילי כדי להראות לי את האהבה שלכם, ובתמורה אתם תקבלו תכנים מטורפים, סרטוני בונוס, אתם תקבלו... מה קרה? תקשיב, תגיד לי שאני לא מדמיינת. מה קרה? פה אתה לא רואה כלום, נכון? אתה לא רואה פה כלום, נכון? נו. מה זה החרא הזה? תקשיבי. תראי. תקשיבי, זה משהו מטורף. אומי. טוב, חברים. יש לך משהו פה, תקשיבי, תקשיבי, זה מטורף. זה מטורף. תראי נראה. תקשיב, אני נלחצת לעלות לשם לבד עוד פעם. במדרגות. חברים. חברים. שהדלת נפתחה שם עוד פעם. כן, פה לא רואים את זה. היא צילמה צילום במדרגות פה של הקומה השנייה. אני אראה לכם את זה פה על המסך, אני אנסה לראות את זה פה. אפשר לראות. אני אגדיל את זה פה. שפה אין כלום. פה אין כלום. תראי לי תמונה אחרת, אבל לא, רגע, תראי לי. מה לעזאזל הדבר הזה? מה לעזאזל הדבר הזה? זה ילדה או משהו? זה או ילדה או משהו דמוני. אנומלי. אנומלי זה אור, כאילו. זה מטורף.
בואי נראה. את רוצה לעלות למעלה לכבות האורות? כן, אבל אני רק רוצה להסביר לצופים שעד עכשיו יש כל כך הרבה דברים שלא צילמנו. עד עכשיו, כן, אני חייב דורש הסבר. זה פשוט היה מטורף. אנחנו ניתקנו את המצלמה, חיביתי את המצלמה, משהו כמו שעתיים, חיכינו שיחשיך. בשעתיים האלה קרו כל כך הרבה דברים, רעשים, הדלת הזאת נפתחה פעמיים. היא צילמה עכשיו, היא תפסה משהו שיוצא מהמדרגות. הבית הזה מטורף. אני לא יודע אם לבד הייתי מצליח להגיע לפה. דומיננט. דומיננט, שולט. את רוצה לכבות האורות ולעלות? אני רק רוצה להגיד, החלק הזה שהייתי שם למעלה, הרעשים, הדלת נפתחת, נסגרת, אני אומרת לכם, בחיים לא חוויתי דברים כאלה, אם מישהו פה לא היה עם שי, בוא נעלה עכשיו. רגע, היי. בוא נדליק תאורה, את רוצה לעשות את זה? כן. טוב חברים, מה שקורה עכשיו, אני מכבה את האורות, קיווינו את כל האורות בבית, זה האור האחרון, אנחנו נמצאים בסלון. אני רועד, אני לא יודע אם רואים את זה, אני פשוט רועד. אור ברווז כל הגוף שלי, לא מפחדת? Please go right. בבקשה תלך ימינה. חברים, הדבר האחרון שנשאר לעשות, קיווינו את כל האורות בבית, אנחנו רוצים ללכת בלק לגמרי, נשאר רק האור הזה בסלון, אם אני מכבה אותו, חושך עלתה. הבאתי הפעם תאורה טובה של גופרו. זהו, אני רועד לעלות לקומה השנייה עכשיו אחרי מה שהיא תפסה. יש בקומה השנייה פעילות מטורפת, מחניק שם, ושם נמצאים כל הרוחות לפי מה שהבעלת הדירה אמרה. The noise was him. מה? The noise was him, הרעש שהיה זה הוא. Who is who? הוא, כנראה פרד. איזה קטע שזה, באמת שזה קולע. תקשיבי, מה זה קולע? זה מטורף. הם לא ראו את זה לפני מטורף. שפתחנו את האפליקציה, זה דברים הם ראו. האפליקציה הזאת שנקראת ספיריט בקס, כמו שאמרתי, היא תמיד פתוחה, ואנחנו מקבלים כל פעם מילים, וזה יושב טוב בדיוק עם מה שקורה בשטח. פשוט מטורף. טוב, בואו נכבה את האור, נמשיך. מוכנה? כן. מפחדת. אבל יאללה תחווה. אני מכבה. שנייה. I'm standing outside 30 East Drive, where alleged supernatural activity is taking place, terrorising the Pritchard family who live here. Neighbours claim to hear unexplained noises, such as bangings and chanting, when the house is empty and the family are out at work. Is this an elaborate hoax by the Pritchard family, or is this a genuine case of hauntings in this unassuming house behind me? More to this story as it unfolds. I'm just Roger, reporting for GD News. Eric. זה כבר לא פעם ראשונה שהוא לא אריק. Eric? There is Eric here? Who is Eric? איפה הכדור שהיה פה הכחול? את מבינה שהדבר הזה עם הכנסת? סיכום. ודבר אמת בלבבו, לא רגילה לשונו, לא עשה לרעהו רעה ושנפה לא נשא על קרבון, נפגע בעיניו נמאס ואת ירא אדוני. יכבד נשבע להרע ולא יאמר, כספו לא נתן בנושך ושחד על נקי לא לקח, עשה אלה לא ימות לעולם. רעהו רעה ושנפה לא נשא על קרבון, נפגע בעיניו נמאס ואת ירא אדוני. יכבד נשבע להרע ולא יאמר, כספו לא נתן בנושך ושחד על נקי לא לקח, עשה אלה לא ימות לעולם. אתה רואה את זה אבל? מה קרה? מה קרה? נפעלתי. קרטולים, יחד. כל החשמל השתבש? מה קרה לטלפון? לא יודעת. למה? מה זה? Emma, please open the door. Can you open the door, please?